אבי רובינשטיין מהוד השרון. שלום לאבי. שמחה. חג שמח. פושט רגיל, 400 שקל. 60. ושמחת בחדך והיית אף שמח. מי כאן החוליה החלשה? טוב, יש שאלה ראשונה, 200 שקלים. אתה עון רץ, אבי. מי שעוד יושב מולך במאה עם שלושת הג'וקרים ששווים לך כל אחד 10,000 שקלים. בוא נכיר אותם. לידו יושב אבי רובינשטיין, אחד מהחידונאים הוותיקים שחיבר תשבצים וחידוני טריוויה רבים, בין היתר גם בכתב ברייל, ועל כך אנחנו מברכים אותו. אהלן. רגע של עברית. ואיתנו אבי רובינשטיין, תשבצאי וחידונאי ישראלי. כיצד הגעת למקצוע המיוחד הזה, אבי? אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה פותר תשבצים מושבע. הוא היה פותר את התשבץ ומשאיר אותי לבד לשבור את הראש עם ההגדרות הקשות והאחרונות שנשארו לו. אני מחבר תשבצים וחידוני טריוויה לעשרות מגזינים בארץ ובעולם, ולשעשוני טריוויה במדינות השונות, וכל השאר היסטוריה. אבי, שמעתי שפיתחת שיטה של תשבצים וחידונים לקבוצות מיוחדות, לעברים למשל. עד היום לא היו תשבצים לעברים, וחשבתי לעצמי מדוע האוכלוסייה הנפלאה הזו לא תהנה גם היא משעות הפנאי כמו כולם. עבדתי על הפרטים הטכניים ויצרתי קשר עם הגורמים הרלוונטיים, והיום כל עיוור שיודע קרוא וכתוב בברייל מקבל חוברת תשבצים רבעונית שלי. מין תחושה של קסם באוויר מתפשטת לה בכל פינות העיר, בלי ענן מעליי, קרן שמש על פניי, כמו חלום, כמו רגעים מאושרים. אני מחבר תשבצים וחידוני טריוויה, מפיק תכנים אינטראקטיביים, חיברתי כל מיני ספרים וחוברות, משהו ייחודי שזה תשבצים בכתב ברייל עולמי, שרוב ליגה בארץ מקבל. אוקיי, אז אנחנו נעבור לכם חידת היגיון שחיברתי, ובואו נראה אם תנסו לפתור, אז בדו משמעית. כן, יש לי פה את חידת ההיגיון של אביר הטריוויה, אבי רובינשטיין, ואם אתם בשעה הזאת של הלילה עוד מסוגלים ככה לפצח, לפענח חידות כאלה, אז יפה, יש גם פרס לעניין הזה. כתב החידה אומר כך: אב ואלוף משנה בזוג. אני מכל הלב מריעה, את מופלאה,